שלום לכולם, כאן ליאור מקסיאר גיים. טוב, יש לי, לפני שאנחנו מתחילים את הפרק, יש לי הודעה חשובה. רועי האפס הזה עזב את הערוץ. כן, הוא סתם ילד מעצבן וזה. מה זה? מה אתה עושה פה, רועי? איך הוא פה? סתם, סתם. מה קורה? סתם, צחקנו איתכם. כן, צחקנו, רועי לא באמת עזב את הערוץ. בואו נראה להם מה עשינו למעלה, בואו. רועי, החיים שלי. סתם, לא. בואו, תראו מה עשינו למעלה. ויש לנו XP, אנחנו... כן, עשינו את עליית גג הזאתי, מה ש... איך שאתם רוצים תקראו לזה. כי רצינו כזה, שיהיה לנו כזאת עליה. כן. טוב, אלא בוא נקשיב לך. כן, שתו! שאנחנו הולכים לשפר כל אחד את הקשת שלו. כן, היינו... תארי להם את ה... כן. הפרק ש... מי סיים את הפרק? אני או אתה? אני. נכון. אז רואי סיים את הפרק... בקיצר, כמה זומבים? לא כמה זומבים, כמה... וילג'רים. יש אחד למעלה, כמו שהוא רואה לכם. ומי ששואל מאיפה איירון גולום, אנחנו שמנו אותו כי היא מאיירון. כן. התחלנו. אני שמתי אותו. היא עושה יותר נכון. שהוא הלך. הוא מגן עליהם. טוב, בקיצר תראו מה הם מביאים לנו. אני אראה לכם מה כל אחד מביא. כן, אני רוצה לראות. לקחנו גם את הגלוסטון ממנו, הנה. שיש כאן גלוסטון, לקחנו ממנו. אנחנו אפילו עדיין לא נכנסנו לפורטל שם. יש כאן אחד שאני רוצה להחליף איתו, שהוא מחליף על זה. טוב, אנחנו נלך היום ל... כן, לשפר. לא לשפר, קודם נלך לשפר, ואז ל... כן, ואז לנדר. כן. אנחנו רוצים להביא את ה... את ה... בלייז ונדר משהו, איך שקוראים לזה. כן. הדבר האדום הזה, אני לא זוכר איך קוראים לו. ליאור, אתה יודע? מה שאתה לא זוכר. שנייה, אמרתי לנו לעשות. בוא נשפר. כן. כן. טוב, טוב, בוא נתראה מה יצא לי. יצא לי רק רטייה. מה זה רטייה? נוקבק. שיט. יש לך, אני אקח... פווו! איזה קשת, יו! הרי לי. אתה מת, תראה. אתה נחנק. יצא קנוקבק. יו! יצא רק קנוקבק, איזה חרה. איזה קשת. אני לא צריך חצים, אני צריך רק חצי אחד, אני איך ככה. למה אני דווקא יוצא את הדברים המאפנים? טוב, אלא בואו לנדר. די, אני לא מאמין איזה מזל יש לי. אתה מוכן ללכת לשם? אני רק צריך חצי אחד, נכון? כן. אם יש לך כוח זה, לא ראיתי איזה קשת... לא, אין, לא, אני צריך הרבה חצים. טוב, אז יאללה, קח חצים ובוא. חרה. אני בינתיים נכנס. יש לך, מה זה? פייר? לא פייר. יש לי דבר הזה ששורף בקיצר. פאוור ש... בואו, אני אגיד לך מה זה בעברית, תביא. לא, תגיד לי בעברית, לא רוצה. טוב, נו, בוא למעלה כבר, יאללה. טוב, בקיצר לא יודע מה אלה הדברים. אנחנו הולכים להביא גלוסטון ועוד דברים. סליחה חבר'ה שאני לא יודע מה זה, כי אני קצת... פעם הוא היה לי עברית כמוני. כן, הייתי בעברית. אפשר. כן, אבל תתבייש לך. הלאה, אני בא. אני מקווה שלא יהיה לי לאגים שם. אני כבר שם. ואני זוכר שהיה כאן מקדש. שנייה. לא היינו בכלל בנדר. אתה היית? לא הייתי. אני רק אומר. אני זוכר שיש מקדשים. בטח שיש מקדשים, דפוק. כן, לא יודע, אבל איפה הם? אני אדוק אם יש לנו פה. אני נורמל רוצה להיות... תראה, אני מביא את החול נשמות, טוב? אני מביא חול נשמות. אני רוצה להיות נורמל לדקה. אני מפיק אקססוס שלי. אני הבאתי חול נשמות. נראה לי שלא היה לי לאגים בנדר, אני מקווה. לקחתי חול נשמות, טוב? יש שם מקדש, אוי! מקדש! אני לוקח חול נשמות, טוב? חכה לי, גם אני רוצה לבוא. אני מביא חול נשמות, חכה לי. נביא בלייז ואני גמור. תקשיב, אני מביא חול נשמות כי אני נשמה. חול נשמות, איך קוראים לזה באנגלית? שכחתי. אוי, יואו, זה מה היה פיק אקססוס? לא משנה. טוב, אני הולך למקדש, אתה בא? חכה לי, אבל חכה. אתה בא. איפה המקדש? אתה בא. בוא. שם, בוא. וגם גלוסטון צריכים להביא. כן, נביא. יאללה, אחריך. יש קצת לאגים פה. הבאתי חול נשמות, כמו נשמה. הנה גלוסטון. אוי, לאגים. גם לי. נו, שונא שאני אדבר על זה. יש לנו קצת לאגים ב... מסתערים, חברים. שמו, חבר, אני רוצה לספר לכם משהו. המחשב שלי... הוא לא כזה חזק, בוא נגיד. בסדר, הוא אחלה מחשב, אבל... חסר לי רק שתי רם, והמחשב כבר יזוז... כאילו, שיהיה לי ארבע רם. רגע, ראיתי שם גלוסטון, הנה גלוסטון למעלה. אני עולה לשם. יש לי שתי רם, וחסר לי עוד שתי רם, שיהיה לי ארבע רם, ואז המחשב קצת יזוז יותר מהר. כן, זה... יש לו מחשב אחלה. אז בקרוב אני קולט את עוד שתי רם, וזהו. אז... אוי... כן, גם אולי נתחיל לקלוט משחקים. כן, אנחנו קצת מרוששים בזמן האחרון. ובלק אופס וכאלה דברים. כן. ליאור, איפה אתה? אתה לא מחכה לי. אני לוקח קצת, איך קוראים לחרא הזה? נביא גלוסטון. קח את הדבר השחור, הדבר הזה של... שאני, אני לא זוכר קוראים. נדר ברייק.
ברייק, בר... קוסאמפס. סליחה, על הקללות. ליאו, למה, למה, לא יפה. די, די, נמאס לי הלאגים האלה. לי אין לאגים כמעט. לא יודע, לי יש נאגים בנדר, רק בנדר. הרוב בנדר. יש לי גם בעולם הרגיל, אבל... כן, חכה, הבאתי קצת מהדבר החום הזה, זה יפה רצח, הבלוק הזה. או, מצאתי את ה... וורט... נדר וורט. אלה, יפה. איפה אתה? אתה לא מחכה לי, אני חמוד פה ואתה לא מחכה לי. מה זה חמוד? חמוד כזה, סתם. למה אתה לא מחכה לי, אבל למה? אתה לא מתבייש? כן, נתחיל גם לעצב עם האחרה הזה. כי זה יפה, זה בלוק היפי, אני אוהב אותו רצח. רק צריך למצוא בלייז. היי, למה לנגים, די? ויש עוד מקומות עם כזה, אתה יודע, עם ה... כן, יש כאן אמור להיות... אני לא מוצא אבל בלייז. תחפש... אוי, נמאס לי. אולי נחזור אליהם שאני... עוד כמה דקות? לא, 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 לא. באמת? מה זה הנגים האלה? איפה? בא לי לראות את ה... וויטר סקלטון. אם אני לא טועה, תקנו אותי בנגורות. נכון, וויטר, וויטר. וויטר סקלטון. אני לא מאמין שיש לי לאגים בנדר. אני רואה בלייז, ראיתי בלייז. לשנייה. אתה גם לא מחכה לי, אני לא יודע איפה אתה. אני רואה איפה שמצאת את הדבר הזה. או, וויטר סקלטון ראיתי. אני רואה, אני רואה. להרוג אותו. נפל למטה, עזוב. לא, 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 באמא שלך. לא, לא, לא. אתה מות לי, ליאור, אל תעשה בושות. לא, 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 אני הולך למות, אני אומר לך. איפה האוכל שלי? אולי נחזור אליהם שנמצא בלייז, זה קצת, יש לנו קצת לאגים, אז נחזור אליהם שנמצא, לא? מצאתי בלייז אחד, הוא לא הביא לי אבל את החרה שלו. בלייז רוד. אני לא, וליאל נדיר, בוא נדבר על מה שרצינו לדבר, זוכר? כן, מה רצינו? שכחתי. כאילו, אני זוכר, אבל לא במילים. על זה ליאור, שעל התגובות ועל הזה. נכון. טוב, להתחיל? כן, אתה תדבר על זה. טוב, תקשיבו, חברים, בזמן האחרון אנחנו רואים שאתם לא מגיבים וכל זה, לא מגיבים, לא נותנים לייק, לא כלום. טוב, כן, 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 נזכרתי. רציתי להגיד שלפחות את תיתנו לייק, רק תכתבו שאתם צפיתם בפרק הזה, שנדע שאתם עדיין צופים בנו, ולא סתם מסתכלים לשנייה ויוצאים, ולא שומעים מה אנחנו מדברים. ולפעמים אנחנו אומרים דברים, ואתם כאילו לא הקשבתם לזה. אנחנו אומרים לכם, נגיד... כזה כזה קצת גם מעליף, כי אתם... כן, זה קצת מעליף גם, שאנחנו משקיעים את הנשמה שלנו על כמעט על כלום. כאילו אתם לא סאבים, אתם לא נמצאים. אני לא אומר שאתם ילדים מגעילים ודברים כאלה, אבל אני אומר ש... תארו נוכחות. כן, תארו נוכחות בקיצה. מצאתי עוד כזה ליאו, עוד זה שמכינים את השיקויים. כמו שאתה מצאת. לקחת את זה? אני לוקח את זה, טוב? איך את זה? הנה הוא וויטר סקלטון. כן, אני ארקתי שתיים עכשיו. הנה עוד אחד, דקה. החץ שבקשת שלי יותר חזק מה... שתיים, נתתי שתיים. גם אני נתתי שתיים. האש שלי לא מזיזה להם. בוא נראה, אני מקווה שהוא יביא לי ראש. בבקשה, בבקשה ראש. אתה רוצה שננסה להשיג ראש גם? כן, תנסה גם להשיג ראש, על הדרך. נתתי שתיים. ראש, ראש. יש כזה, דבר כזה ש... שיש יורד לי מלא חיים, לא מה זה? מישהו נתן לי מכה ויורד לי מלא חיים. כאילו וויטר בוס בא אליי ונתן לי מכה. אני שומע גאסט. היי, הוא יורה עליי? איפה הוא? מישהו פגע בי, באמת ליאור. איפה הגאסט? הגאסט יורה עליי ואני לא רואה אותו. גם אני, גם עליי ירה מישהו. אני לא יודע מי, אבל ירה עליי. הנה מצאתי. מצאתי מגמה קרים. אם אני לא טועה, תקנו אותי בתגובות חברים. מה זה מגמה קרים? באנגלית, אבל... סליים כאילו ה... כן, כן. מגמה קרים, איך שקוראים לזה. איפה? אבל לא הביא לי כלום. או, הנה ראיתי אותך. מצאת בלייז? בלייז רוד? שנייה, שאני רוצה להרוג קטן את ה... וליאור, ספר להם על הסדרה שאנחנו במקום המצחיקים, ספר להם. כן. ראינו שאתה מעפת את המרקוס הזה, אז אמרתי... חברכם. אז אמרתי, אם אתם רוצים רק שיהיה רק שר המרקוס. יש פה בלייז, אני הורג אותו. קראו לזה המצחיקים ורק עם מרקוס, אבל. אם אתם רוצים, תגידו גם. כן, תכתבו לנו. או אם לא תענו, אז נעשה במקסימום לא תאהבו, תכתבו לנו בתגובות, חברים. אנחנו רוצים נוכחות בערוץ של איזה שאנחנו... מעלים סרטונים ודברים כאלה. מצאתי זה! מה זה? לא, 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 לא מצאתי. אני לא מוצא בלייז, ראיתי רק אחד. כן, גם אני גם ראיתי בלייז. שגיע אותי שאני לא רואה. לא נחזור עליהם שנמצא, מה אתה אומר? סתם מושך זמן פרק.
טוב, אז נחזור לך שנמצא את המוב ספאונר או משהו כזה. אז כן. חזרנו, כן רואי. כן תראה, חזרנו. מצאנו שתי ספאונרים, כאן ספאונר. נספר להם מה קרה לך ליאור. כאן ספאונר, כן אני מתתי. נעלם לי הפיקקס והחץ והקשת כן, וגם המכנסיים נראה לי, אין לך מכנסיים ונעליים. כן, מכנסיים ונעליים אין לי. כך בינתיים נעליים ממני. גם רואי, רואי, גם אתה מתת, לא? כן, אני מתתי, אבל לא נעלם לי קידום. הדברים שלנו אצל לידר סקלטון, הרגתי אותו, אבל... מה, כל הדברים? ויש לנו פה בלייז, בוא תראה. כן, לקחנו קצת זה, הרגתי קצת בלייזים. או, אני יודע, חסמנו את זה ככה שנוכל לקחת. הם עדיין יכולים לראות עלינו. יש בצד הזה? כן, יש כאן שתיים. איי, פגע בי. קח, קח את הדברים שהוא הביא לך. תראה לי כך. קח, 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 איי, איי. חכה שיעלה. אין לי אוכל. קח, קח. לחצים שלי. אה, נעלם לי גם האוכל אז. אה, וגם יש לי וונדר פלאש. מה זה חצי משלך? אין לך... אה, גם הקשת שלך נעלמה, לא? כן. אה, איזה בסה. הבאתי לך בינתיים את הנעליים שלי, שנגיע הביתה נכין אשתנו. אה, ואולי גם נכין... איך, מה זה? צ'יט צ'יט, אני עומד למות. רוצה נחזור, כמה, כמה, כמה יש לך כאלה? בלייז? כן, כמה יש לך? יש לי... 12. יש 4. טוב, נהיה לי מספיק, לא? נהיה לך מספיק? מה אתה אומר? נראה לי בינתיים מספיק, לא? כן, אז נחזור לכאן שנצטרך, יאללה בואו נחזור. כן, יאללה, טוב, כשנחזור נחזור את הסרטון? כן, נחזור את הסרטון. טוב, כשנחזור נחזיר, לביי. טוב, אז חזרנו אליכם, אז בואו נעשה את החווה של ה... רגע, רגע, ליאו, ליאו, לפני שאנחנו עושים את החווה של הזה, אז כך, תראה להם מה השגנו. מה השגנו? אה, בלייז, צרוק על את הבלייז שלך. דקה. את הגלוסטון, קח את זה. אגב, השגתי דימה, הרגתי זה. אה, הרגת? יפה. מאחוריך. איפה היא? אה, רואי כמה דברים. יפה. אז בואו נלך לשתול שם. אה, הבאת גם... אה, לא שמתי לב. טוב. יש לך שבל? קח, קח את הפיקק שלי, נו. איזה חרא שלי, שני נעלם. יואו. זה עצבני. תבינו? זה רק לך, אתה לא באת לקחת, אז לקחתי אותו. תראה, לי יש לך קשת, אבל לך נאבדה. איזה באסה, רק היום עשית אותה. כן. שיט, בא לך... איזה טובה הייתה גם? כן, הייתה אחת הטובות. לי יצא מהאפנה, יצא לי רק... יודע מה, יש לי רעיון סוס יותר. מה? יש לי רעיון סוס יותר, נכון ש... בוא, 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 בוא. יש לי רעיון יותר טוב. או, איזה רעיון. במקום שאני אבנה עכשיו חווה, מסריחה כזאת, אני אבנה פה את החווה. כן, תשים פה. טוב, אני ללחוץ את... כן, תוריד כמה דברים. יאללה, בוא ננחס. תקשיבו, יש לי, אני אומר לכם משהו אחד, זה גם יורד במים, זה אותו דבר כמו וויט וכל זה. כן, זה גם יורד במים. זה אותו דבר. אז, כן, אני ולי פעם אחת ניסינו. לא, לא, רואי, סגור את המים, אין לי כוח לזה, סגור. סגור, סגור, סגור. סגרתי. נסגר? יופי. יודע מה רואי, לפני סוף הפרק, לפני שנסיים את הפרק, אני אלך ל... אני אשב קצת בחוות XP, ואז נחזור אליהם שיהיה לי את ה-XP. כן, גם אני רוצה קצת XP, מה? מה, אבל אני חושב שיש הרבה דברים. אני רוצה לשפר לי את ה... לשפר לי עוד קשת, כי יצא לי מאפנה, אני רוצה לשלב אותם אחר כך. תראו, תראו מה אני עושה. במקום שאני אבנה עכשיו חווה חדשה, וסתם יקב לי הראש, אני אשים ככה. אני גם רוצה XP, מה אתה חושב? לא גן. רואה, היינו צריכים להביא עוד בלייזארט. לא בלייזארט, איך קוראים לחרא הזה? חול נשמות. כן, חול נשמות. לא נורא. אוי, בוא נראה. סנד... יו, סול סנד קוראים לזה באנגלית. סול סנד. אה, גם אולי נעשה חוות צ'יקנס. כן, אנחנו רוצים. ויש לנו הרבה ביצים. אם אתה ליאור, אם אתה רוצה לכתר אליהם את הביצים אחר כך. אוקיי. נשאר זמן. ככה, זהו, נראה לי רק יספיק לכאן. טוב, אולי גם יהיה כאן קצת, יספיק קצת לכאן. אתה רוס את זה יותר מדי. הייתי בינתיים לשתול קצת איזה תפוחי אדמה. לא, לא, תשתול, לא תשתול. אה, לא לשתול. אני שותל רק את הבלייזר, עוד איך קוראים לך רז. לא בלייזר. עזוב. לא נורא, לא נורא. לא צריך להגיד להם מה אתה שותל. קיצר, חברים, אנחנו רוצים לראות תמיכה בסרטונים הבאים שלנו, אז יאללה. תביאו תמיכה בסרטונים שאנחנו נעלה, שזה יעלה כאילו. הרסת שם את המים, טוב לא משנה, לא צריך מים. טוב, זה מה שאני, זה כמה, נביא אחר כך עוד. יאללה, נשתול את כל מה שיש. ככה כך נסדר, נשים מים וזה. קיצר נסדר את החווה. ככה עושים... אז לא, בינתיים אני שותל כזה, לא צריכים יותר מדי, יש לנו הרבה. איזה קשה זה לזוז בחול הזה, נכון? זה מעצבן. כאילו אתה על שיפט. אוקיי.
וזוכרים שאמרתי לכם שהשגנו מלון, שכאילו יש לנו מלון, אז שתלתי אותו כבר. אז מה נעשה עוד בפרק הזה, נראה לי זהו, לא? כן, אבל איך תראה לנו כמה ביצים יש לנו וזה? אולי גם פרק הבא נכין חדר שיקויים, וכל אני אכין את הדבר הזה שעושה את השיקויים, אני אראה איך נכין, מי שלא יודע, שאני צריך קאבלסטון. קאבלסטון, קאבלסטון, קאבלסטון. קאבלסטון, הנה קאבלסטון. הנה ככה, עושים ככה, שמים פה אחד, יש לכם... אני בינתיים שותל וויד. איזה, בוא נראה איך קוראים לזה. איפה אתה בכלל? עזבו, אין לי כוח. בקיצור, הנה ככה, שמים את זה כאן, בלה בלה בלה, שמים. בואו נכין שיקוי אחד לפחות, יאללה. בואו נחזור למודמט קודם, אתה לא רוצה זה? מה? נחזור למודמט, אתה לא רוצה שנשיג XP? כן, כן. נשיג XP ונחזור, אז חזרנו כ... רואי, יאללה. טוב, יאללה, בואו נעלה אליי. סגרנו ככה שהוא ישפר לי חץ וקשת ואני אשפר לעצמי פיקקס. יאללה, בואו נראה לי, יאללה, דיור, אני לא רוצה שיצא לך משהו חרה. לא, לא נראה לי זה טוב. יצא לי, יו, יצא לי פיקקס טוב, כמו הקודם. הברקין 3, לא, כן, כן, כמו הקודם. הברקין 3 היא פורצ'ן 2, אפישנסי 4, כן. יצא לך פאוור ומה ש... הנוקבק. מה שהיה לי? לא. זה לא נוקבק, זה... זה כן, זה כן, זה כן, זה רטייה. פונץ', פונץ'. ככה קוראים לזה בקשת, ליאור. פונץ', פונץ', טוב, לא יודע איך קוראים לזה. ככה קוראים לזה בקשת. קיצר, מה יצא לך, תראה לי? מה? מה יצא לך? במה? בפיקקס. פיקקס? מה יצא לי בפיקקס? מה יצא לי בפיקקס? מה יצא לך? תקל, קצת לך. יצא לי... אמברקין 3, פורצ'ן 2, ואינפיש... אפישנסי... בלי, תקן את הפיקקס, אולי נתקן. כמה XP יש לך? אין לי XP, אבל נחזור אליהם אולי עוד פעם, אתה רוצה? תקן כבר בלי הפרק, לא נורא. טוב. הפיקקס שלי גמור רצח. כן, חזר לי כל הדברים. תראו, לא נשאר לנו... תודה רועי, תודה ששיפרת לי. תראה להם, שכחנו להגיד לכם פרק קודם על האמרלד, תראה להם כמה. שמונה אמרלד. יש לנו שמונה, שכחנו להגיד לכם פרק קודם. אחלה אמרלד. אחלה, נכון אורי, אחלה? כן, וחברים, תכתבו לנו בתגובות. וזוכרים על הגיבווי שאמרתי לכם שאנחנו נעשה. אז לא נראה לי שזה יקרה, כי אתם לא רוצים. זה לא אומרים לנו שאתם רוצים. אנחנו רוצים בכל ליבנו, אתם לא רוצים. תראה להם, תראה להם את החוות ביצים. תראה להם. מה? זה לא נשמע יפה, אבל את החוות ביצים. למה? תראה להם כמה ביצים יש לנו. כן, חוות כסוסים עשינו כאן. כן, אולי אני אעשה גם אוטומטית. אני לא בטוח שראיתי לכם את זה. כן, הראיתי לה... כן, עשיתי כאן את החווה הזאת, אם לא הראיתי לכם, אז תראו עכשיו. רואה סמפו, מלון אחד. קקטוסים, חוות קקטוסים, סתם רגילה. חברים, תארו תמיכה, תארו תמיכה. אתם זוכרים מה אמרנו? כמה ביצים יש לי גם כאן? אוי, יפה. כמה ביצים, יואו. תראו כמה יש לנו. אוי, כמה ביצים. אנחנו צריכים להכין את החוות... צ'יקנס. כאילו, לא חוות צ'יקנס שהם יגדלו, חוות צ'יקנס שנוכל. כאילו, שנעשות... כן, ואולי בקשרים כאלה, אחד לשני. כמה שלי להגים. אוקיי, טוב, לא נורא. טוב, אז כנראה נסיים את הפרק. באמת. אתה בא לסיים את הפרק? אתה רוצה לסיים? כמה זמן צילמנו? יש להגים בשער את רואי. טוב, אז רוצה לסגור אותם בינתיים ונדבר איתם ונגיד להם. לא, טוב, יודעים מה? נסיים עכשיו רואי. כן, נסיים, טוב, אז יאללה. אז, כן, הורדנו גם כאן את כל מה שהיה כאן. אם לא אמרנו, אז טוב. לייק, סובסקרייב. טוב, טוב, שקט, שקט, אני אגיד. אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק. אם... לא, שנייה. אתם לא חייבים לתת לייק, יודעים מה? לא חייבים לתת לייק. רק מי שרוצה, אבל אנחנו רוצים יותר תגובות. רק יותר תגובות. מי שראה את הסרטון, שיגיד צפיתי, שיכתוב בסרטון, צפיתי. או שיכתוב אחלה סרטון, או לא יודע, משהו. או אחלה סרטון, או פספסתם משהו, לא יודע. וייתן סאב, מי שרוצה, להמשיך להתעדכן בערוץ. לא חובה, רק אם אתם רוצים. אז יאללה, ביי.